טוב, אז באמת שלום לכולם, וברוכים הבאים להרצאה נוספת בסדרת ההרצאות של אנשי הים התיכון. אנחנו עכשיו נהיה כאן אחת לשבוע, כל פעם עם הרצאה בנושא אחר. והיום אנחנו מארחים את בברלי גודמן צ'רנוב, מהמחלקה המדעית לגיאולוגיה הימית באוניברסיטת חיפה. גיאולוגיה. גיאולוגיה, כן, סליחה, אמרתי לא נכון. ואני מיד אעביר את השרביט לבברלי. אני קודם אפתח ככה ואומר כמה מילים על אנשי הים התיכון וקצת על הקהילה שאני מרכזת. אז קודם כל, קואליציית אנשי הים התיכון, אני מניחה שרוב מי שנמצא פה כן מכיר, שמע חלק מהקהילות. אז לטובת, ככה מי שלא, אני כן אומר כמה מילים על הקואליציה. אנחנו בעצם קואליציה של ארגונים ועמותות שחברו במטרה לקדם שמורות ימיות, כאשר כל ארגון או עמותה בקואליציה הזאת של אנשי הים התיכון בעצם אמון על שמורה ימית אחרת, בין אם היא קיימת או בין אם פוטנציאלית, ובעצם בעזרת עבודה קהילתית, הרעיון הוא לקדם את אותה שמורה, בין אם זה להכרזה או בין אם זה להרחבה או לשמירה, ובאמת כל קהילה עושה חיל בגזרה שלה. אני באופן אישי קוראים לי צוקי, אני עובדת בעמותת אקו-אושן, ואני אחראית על קהילת ים שרון. אנחנו בעצם מקדמים את השמורה הימית הפוטנציאלית ים פולג, שממוקמת במרכז הארץ. היא ממוקמת מול רשויות הרצליה, נתניה, חוף שרון, ואפילו קצת תל אביב, כשבעצם זו שמורה גדולה, עם הרבה איומים שחלים עליה. אנחנו באזור מאוד חם, כמו שאמרתי, במרכז הארץ, ובאמת יש עליו ככה המון תוכניות גרנדיוזיות של פיתוח ובנייה, בין אם זה שדה תעופה, תשתיות כבישים, מלונות, מפעלים תעשייתיים כאלה ואחרים, ובאמת המטרה של הקהילה שלי זה בעצם לקדם את ההגנה והשמירה על ערכי הטבע שמצויים בתא שטח זה. אנחנו עושים את זה בכל מיני דרכים, יש לנו פרויקטים מאוד מגוונים, שהקהילה מעורבת בהם, בין אם זה באמת פרויקטים אפילו כמו הפרויקט הזה של ההשערה, וככה העלאת מודעות לקהילה ולקהלים רחבים יותר, כל מיני סיורים בים, עמדות הסברה, הכל בגדר כמובן מגבלות הקורונה כרגע, אבל גם בנישה הזאת אנחנו פעילים, כל מיני סיורים של חקר של משפחות. אחד מהפרויקטים הגדולים שלנו, וזה למעשה פרויקט הדגל שלנו, זה פרויקט של ניטור השמורה, שבעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו אוספים דאטאבייס רחב עד כמה שניתן, על כל המצאי, כל מה שבעצם ישנו בים, בעומק, באזור הרדוד, וגם בעורף החוף, במצוק, כשהמטרה היא בעצם לסייע לרט"ג, לרשות שמורות הטבע והגנים, ולחברה להגנת הטבע, בקידום האזור לכיוון של הכרזה. זה ככה אחד הפרויקטים הגדולים שהקהילה עוסקת בה יומם וליל, וככה באמת יוצאת הרבה לשטח בשביל לרכז את אותם הממצאים. מי שזה מעניין אותו, כמובן מוזמן לפנות אליי ולראות איך לקחת חלק בפרויקט המדהים הזה, וגם בפרויקטים אחרים נוספים שאנחנו מקדמים. אז זה ככה ממש איזשהו רקע מאוד כללי על העשייה. אני כן רוצה רק לומר לגבי ההרצאה, עוד מעט אני כך, כמו שאמרתי, אעביר את השרביט לבברלי, אז שלמי שיש שאלות בנוגע למה שיאמר פה, מוזמן להעלות אותם בצ'אט ולכתוב אותם, כשבסוף ההרצאה אנחנו נרכז אותם, ובעצם אני אקריא אותם פה לבברלי, והיא תיתן מענה לכל שאלותיכם. אז ככה שהמבנה של השעה הזאת בעצם מורכב מבערך 40 דקות של הרצאה של בברלי, ולאחר מכן זמן בעצם למענה על שאלות שלכם. אז תודה, בכיף שכולכם פה, ובברלי, בבקשה, אלייך. תודה רבה, תודה שהזמנתם אותי לתת הרצאה היום. זה במיוחד לקהילה הזאת, לקבוצה של אנשים שמעוניין בים וכל מה שקשור לזה. זה ממש חשוב לי לדבר על זה, וגם אני חושבת שזה בדיוק הקהילה שכדי להעלות את הידע על כל נושא שקשור לים,
זה הכי טוב, כי אז אפשר להעביר את זה לעוד אנשים ועוד אנשים, ואני מאוד שמחה להיות פה. אז קודם כל אני גם רוצה להגיד שכמעט כל המחקר שתראו בתוך ההרצאה שלי, כמובן לא עשיתי לבד, אז אני מנסה לתת קרדיט גם לעוד כמה מיני אנשים בזמן של ההרצאה, אבל אם לא, חשוב שאני אדגש את זה, שזה עבודה של 20 שנה, אז בתוך 20 שנה היה לי את הכבוד לעבוד עם הרבה אנשים, וגם אקו-אושן. אקו-אושן הם עזרו לי ממש מההתחלה, מהשנים של הדוקטורנט שלי, עליתי על ספינת מחקר, וככה הצלחתי להתקדם את המחקר, והם יכולים לקבל הרבה קרדיט על מה שהצלחנו לעשות. וגם אני... רגע. הנה. ושאני לא אשכח בסוף, אם מישהו שמקשיב, זה נשמע להם מעניין שכל הנושא, כל התחום הזה, אנחנו מקבלים סטודנטים לתואר שני, תואר שלישי, אפשר לפנות עלינו, יש לנו בית ספר של גם גיאולוגיה ימי, ביולוגיה ימי, טכנולוגיה, יש לנו כל נושא של הים שאפשר לדמיין, אנחנו נתעסק עם זה. ואם לא, אנחנו נוסיף את זה, אם אתם באים עלינו עם משהו שאנחנו עוד לא מכירים. וגם בשנה האחרונה קיבלנו, יש משהו שקוראים Shanghai Rankings, שמסתכל על כל העולם וכל התוכניות וכל האוניברסיטאות, ואנחנו קיבלנו את המספר ראשון בארץ בתוך לימודי לים, ובתוך העולם אנחנו בתוך 200 הכי טובים, שזה לא נורא לבית ספר חדש יחסית. אוקיי, קודם כל אני רוצה לספר קצת על עצמי. אני באה מתחום קצת משונה, שזה גיאו-ארכיאולוגיה ימי. זאת אומרת שאני באה מעולם במרקע, שזה משולב בין ארכיאולוגיה ימי, ארכיאולוגיה תת-ימי וגיאולוגיה. ומה זה אומר? אז במה אני מתעסקת, באיזה שאלות אני מעוניינת, ובעיקר אני מתעסקת עם אסונות, עם מה שאנחנו קוראים בשפת הגיאולוגית rapid events, אירועים מהירים, אבל שבאופן כללי מדברים על זה כאסונות, disasters, שיטפונות, זה יכול להיות קשור לשינויי מפלס ים ושינויים על קו החוף, גם מדברים על אסונות שזה קשור להשפעה של בן אדם, אז זו תמונה, בטח לצערנו אתם מכירים את זה, כמעט כל שנה, זה תוצאות של השיטפונות שהגיעו לחוף קרוב למכמורת. אז אני גם מתעסקת עם כל ענייני על איך המיקרופלסטיק ופלסטיק מגיע לים וכל התהליכים האלה. בעיקר חלק גדול מהמחקר שלי זה בכיוון הצונאמי. אוקיי, ואני חושבת, אני מקווה שכמעט כולם ראו בשנים האחרונים, עכשיו זה עלה באזור קיסריה, ראיתם שילוט כזה שאומר אזור סיכון לצונאמי. ומאוד יכול להיות שחלק מהם, אם לא כולם, בהתחלה חשבו, אולי זה בדיחה, כאילו מה זה, משהו שנראה מאוד משונה, מה פתאום, שמעתי דברים, זה גם, כאילו, אנחנו צריכים עוד דברים לדאוג וכו'. אז היום אני רוצה לספר לכם קצת על איך יצא שיש את השילוט הזה, למה, איך הם הגיעו להחלטה הזאת, לשים את השילוט, ומה זה עושה, למה זה טוב, ואני רוצה להשאיר מספיק זמן בסוף, כי אני אתן קצת רקע על המחקר עצמה, ואז בסוף אני אשמח לענות על עוד שאלות יותר ספציפיות על השילוט, ואיך זה עוזר ומה עושים עם זה. אז לספר את הסיפור הזה, אני רוצה להתחיל עם משהו שאתם בטח מכירים כבר, וזה סרט מנוע, ה-National Oceanographic and Atmospheric Administration בארצות הברית, שעושים אנימציות ממש טובות, אפשר להיכנס ולראות, אבל צונאמים, אנשים מכירים אותם בעיקר לגבי הקלאסית, שזאת אומר רעידת אדמה, תת-ימי,
שגורם לגל, או יותר נכון להגיד סדרה של גלים, שהם מאוד מאוד נמוך בים, אבל ארוך מאוד. ועם זמן הם מגיעים יותר קרוב לקו החוף, ואתם רואים פה איך שהמים יוצא, ובזמן שזה יוצא, הגלים גודלים, הם עולים, ואז הם מגיעים, והבדל גדול בין הגלים האלה, וגלים נגיד בתוך סערה, או בחורף שאנחנו רואים, זה שאת הנפח של המים שמגיע לקו החוף מאוד גדול, וזה לא מוגבל לפי הרוח. זה יכול להיכנס ולעבור את קו החוף, כמו שאתם רואים עכשיו, ולהמשיך. ולהמשיך זה תלוי על איפה. זה יכול להיות 100 מטר, זה יכול להיות 8 קילומטר. זה מאוד תלוי על השיפוע, זה תלוי על אם זה נכנס באזור של נחל. יש הרבה דברים שמשפיע על כמה נזק והמרחק שזה יכול להגיע. אוקיי. אז זה ביותר פשוט. יש לנו פה בים משהו שדוחף את המים, שזה יכול להיות רעידת אדמה, אבל זה גם יכול להיות דברים אחרים, יכול להיות הרגש, זה יכול להיות מגלישות תת-ימיות, זה יכול להיות ממטאוריטס, צריך לחשוב על זה ככל דבר שיכול לדחוף את המים בבת אחת, זה מה שזה צריך לעשות, וכאשר המים מתקרב לקו החוף ויותר רדוד, כל הנפח של המים צריך ללכת לאנשהו, אוקיי? אז זה למה שהגל עולה, אתם רואים, עולה ועולה, ואז זה עובר את קו החוף. הרבה אנשים שואלים על גובה גל, מה היה גובה גל נגיד ביפן, ויש איפה שהם ראו את זה ב-17 מטר, 15 מטר, שזה נשמע הרבה, אבל אתם, שבטח חלק מהם, מכירים כמה גדול, כמה הגובה של גלים שיכול לקרוא פה, ויש לנו של 15 בסערות. אז הגובה של הגב, כן זה חשוב, אבל צריך להבין שזה לא רק הגובה, זה הנפח, זה האורך של הגל שכל כך משפיע. אוקיי, אז בואו נחזור לסיפור שלנו, אבל לחזור לסיפור שלנו בארץ, אני רוצה להתחיל בים, באינדיאן אושן, בים של ב-2004, אני חושבת שחלק מהם לפחות, אולי הרבה מהם זוכרים את זה, אבל בבוקר של 26 בדצמבר ב-2004, היה רעידת אדמה ענקית שגרם לצונאמי שהשפיע על 22 מדינות מסביב המרכז של האירוע. אז אתם רואים את הכוכבים פה, וזה השפיע על שרי לנקה ותאילנד וגם אפילו באפריקה, והכי חשוב שזה בסוף רבע מיליון איש נהרגו. אני התעוררתי בבוקר שזה קרה, ולי זה היה נקודה בחיים שהשפיעה עליי מאוד חזק, כי באותו זמן היינו באמצע מחקר צונאמי פה בקיסריה. אז חשבתי על זה, ואני הסתכלתי על התמונות, אני לא זוכרת כמה שאתם זוכרים את זה, אבל זו תמונה מהבוקר ההוא, ואתם רואים, הנה יש כל מיני תיירים, מסתובבים על החוף פה, ואתם רואים שזה נראה קצת בוצי כזה ומוזר, וזה כמו שראיתם באנימציה שהגל יצא, שהמים יצא לפני שהגל הגיע, ומה שכל כך טראומטי את התמונה הזה, זה שזה נקודות שניות לפני שהם קולטים מה קורה, אוקיי? לפני שהם קולטים רגע זה מאוד משונה, ואז יש כל מיני תמונות בסדרה הזה, עד שהם קולטים ומתחילים לרוץ. אחרי הצונאמי הזה, הרבה חוקרים, הם עלו על מטוסים ונסו לעזור, והתחילו לחפור, גיאולוגים
הסתכלו על מה שהיה על השטח וגם חפרו ולראות, לא רק לראות איך זה נראה היום, זאת אומרת יום אחרי הצונאמי, החודש אחרי הצונאמי, איך זה נראה על פני השטח, אבל הם גם רצו לבדוק. מתי זה קרה? זה היה בעבר, אותו דבר קרה, ומה שאתם רואים פה, מה שנראה כמו עוגת השכבות פה של הבוץ וחול, זה אירועים יותר עתיקים, אירועים שהיו בעבר. ומה זה אומר? זה אומר שזה לא היה הפעם ראשונה שהיה כזה דבר. הם גילו שלא רק פעם, פעמיים, 3 פעם, זה משהו שגם בגודל הזה קרה בעבר. וזה מה שכל כך עצוב בסיפור הזה, ש250,000 בני אדם נהרגו, והאמת, הם לא היו צריכים, לא היה צריך להיות 1,000. כי למה? כי א', זה היה די הרבה זמן בין רעידת האדמה, אני אפילו בתחנה בהוואי של ה-USGS, היה שם קבוצה שקלטו שזה קורה, ולא היו להם איפה להתקשר, לא היו להם איפה להודיע. הם סיפורים שהם מאוד עצוב, ששעות הם מתקשרים והם מנסים להגיע לאיזשהו בן אדם שיכול להפעיל את המערכת, להגיד להם שיש סכנה, והם לא הצליחו, הם לא הצליחו, ואז אתם ראיתם את התוצאות. אבל מה שמאוד מעניין קרה גם, יש כמה איים באזור איפה שיש אנשים שחיים בצורה יותר traditional, מסורתי, או primitive, כמו שהם אומרים, וכאשר הם הלכו לשם אחרי אירוע לבדוק איך הם יצאו מזה, מסתבר שהיה די בסדר. וכאשר הם שאלו ומה הם עשו ולמה לא היו כל כך אנשים שנהרגו, והם אמרו, כן, ראינו את הסימן הזה, שמנו לב לזה, כמה אנשים עלו אל החוף וראו שהמים יצא, הם הלכו למבוגרים והם סיפרו את זה, ואז הם דיברו והם זכרו איזה סיפור וכו' וכו' וכו', וכולם עלו על האי לגובה. וככה הם עברו את האירוע, בלי שכל כך הרבה אנשים נהרגו. וצריך לקחת בחשבון שעל קו החוף, מה אתם רואים בהרבה תמונות? הרבה תיירים, זה אזור שהתפתחו בשנים האחרונים. לפני 100 שנה לא היה אוכלוסייה כזה שם. לא היו כל כך הרבה אנשים באזורים האלה, זה משהו שיחסית מודרני, אז לא היו את הסיפורים, לא היו את ההיסטוריה. אז זה היה מאוד עצוב. לשמחתנו, מה שקורה היום, אחרי האסון הזה, אנשים הגיעו מכל העולם, הם עשו את המחקר, חשבו על איך לטפל בזה, איך שבעתיד זה לא יקרה שוב, ופה אתם רואים תרגיל של ילדים שהם עושים בבית ספר, לצאת וללמוד מה לעשות במקרה צונאמי. וככה התקווה זה שזה יכול להציל חיים בהמשך. אז זה הסיפור העצוב, שאנחנו מקווים שזה עוזר לעתיד, אבל שכל כך האנשים נפטרו. עכשיו אנחנו נעבור לאזור שלנו, ואני עבדתי, בטח אתם שמעתם על קיסריה, על הנמל העתיק שם וכל החפירות הארכיאולוגית, ושם תת-ימי היה פרופסור אבנר רבן, שהוא היה אחריות על החפירות שם כמעט 30 שנה, הוא היה חלק מאוניברסיטת חיפה, ואני גם עבדתי תחתו, ובעבודה בקיסריה הם מאוד מעוניין בשאלות קשור לנמל שהם בנו לפני 2000 שנה, ובתוך השאלות הם רצו להבין, כאשר הם בנו את זה, ולתת קצת פרופורציה פה, אז הנה אנחנו, זה אוגוסטוס, קיסריה זה על קיסר אוגוסטוס, והם בנו אותו כדי לחזק את כל החיבורים עם עוד מקומות בתוך הים תיכון, לחבר לרומא, לנצל את ההזדמנות לכלכלי, אם יש נמל זה מאוד profitable, זה יכול לבנות עיר בצורה מאוד יפה, אבל אנחנו כגיאולוגים מסתכלים על זה קצת אחרת, שהנה יש קיסריה,
את החצים שאתם רואים הם אזורים פעילים טקטוניים, אוקיי? אז אתם רואים, מכירים את ים המלח, ושם יש שבר, גם יש, לא כתוב פה, אבל גם יש פה קו שעובר קרוב לחיפה, בשנים האחרונים אולי אתם זוכרים שהיו כמה רעידת אדמות קטנות שהרגשנו, ופה מסביב קפריסין יש, וגם לכיוון כריתין יש עוד אזורים שמאוד פעילים טקטוניים. והיום הנמל הזה זה תת-ימי, זה שכה איכשהו, וזה היה בסיס של הרבה שאלות של הארכיאולוגים וגיאולוגים להרבה שנים, להבין מתי זה היה, איך הם בנו את הנמל, כמה זמן זה עמד, למה זה שקע, אם היה קשר לרעידת אדמה וכו' וכו'. וככה אני הגעתי למקום לעבוד וללמוד כסטודנטית, ואנחנו חפרנו ובדקנו, הנה יש אבנר על צד ימין למטה מלא עם חול, תמיד היה ראש בתוך החול וחפירות, והנה יש עוד, רק לתת קצת לראות איך החפירות היו, והארכיאולוגים הצליחו להבין איך שהם בנו את הנמל, פה רואים כאשר צוללים שם היום, זה נראה כמו טבעי ואלמוגים, צריך, לא אלמוגים, אבל הביולוגית, הכל עם ה-incrustation, biological incrustation והאלגה, אבל האמת היא מתחת כל זה, זה סליחה, העברית שלי, artificial, מלאכותי, ואם חופרים רואים שאפילו שמור שם חלק מהעץ, שהיה את הקופסות שבתוכם הם שמו את הביטון. ובזמן של החפירות ראינו כמה דברים מאוד מעניינים על ההרסה של הנמל. אני אתן לכם רק כמה דוגמאות, כי יש לנו 20 שנה, 30 שנה של דוגמאות, אבל אני אתן קצת טיפונת של מה שראינו. פה בכניסה של הנמל יש, אתם רואים את העגולים הריבועים האלה, אנחנו קוראים להם את המגדלים, וכאשר חפרנו מסביב המגדלים האלה, הנה יש להרשם מזה שהם ממש גדולים, ומה שגלינו זה שהיה בכל הקייסונים, שזה החלקים של הנמל, הם היו שמים ביטון בתוך המסגרת עץ, וזה יצא כמו שכבות של עוגה, אוקיי? אבל בעיקר זה אמור להיות באפס מעלות, אוקיי? זה אמור להיות באפס מעלות בין צורה אחת של ביטון ושלב הבא. אבל מה שראינו במגדלים, אחרי שהצלחנו לנקות אותם, ראינו את אחרי שכבה, אבל במקום זה היה במעלות, זה היה ממש ב-90 מעלות. ומה זה אומר? זה אומר שזה לא עומד כמו שהם בנו אותו, אלא זה על הצד. וככה זה היה משהו שהיה מאוד קשה לנו להבין איך המגדל או למה זה נפל. אבל כן היינו יכולים להבין מתי, כי ראינו מה שהיה מתחתו, וידענו שזה קרה בערך בין 100 עד 200 אחרי הספירה. ובזמן של החפירות הם עשו הרבה, הם חפרו והסתכלו על הסטרטיגרפיה, ובתוך הסטרטיגרפיה ראינו שהיו כמה שכבות, שאנחנו קראו את זה destruction, אוקיי? שכבות של destruction, אבל לא שמנו על זה סיבה. לא היה לנו משהו להגיד, אוקיי, זה רעידת אדמה, זה מלחמה, זה לא היה משהו מאוד ברור בולט, שהיה אפשר לחבר לזה. זה פשוט דוגמאות של כמה דברים שרואים בתוך החפירות. ועם זמן אנחנו התחלנו לעבוד מחוץ לנמל, כי רצינו להבין את כל התקופות של הנמל, אוקיי? שאנחנו הבינו שמשהו בין 100-150 שנה אחרי שהם בנו אותו, כבר רואים נזק. ועם זמן הם
זה חזר, בנו קצת, וזה שוב ירד במצב שלו, ורצינו להבין את זה יותר טוב. והתחלנו לעבוד בחוץ מהנמל, לראות אם אולי שם אפשר להבין את הסיפור דרך השכבות עם פחות השפעה של הנמל. ומה שגלינו, שזו הייתה הפעם הראשונה שהתחלנו לחשוב על האפשרות של צונאמי, היה שכבה שהיה כמעט מטר, ובתוכו אתם רואים הרבה סטפות, גם כלי חרס, גם היה כמה מטבעות, אבל מה שהכי חשוב זה שאתם רואים שלמעלה היה שכבה שהם היו בעיקר שלמים, אבל שבור, ולמטה זה היה שבור לגמרי, והגיל, אז בדקנו את הגיל של השכבה הזה, וגילינו שזה היה גם באותו שנים שהמגדלים נפלו, ושיש לנו עוד כל מיני סימנים בתוך הנמל של הרס. אז התחלנו, אז הלכנו להסתכל על ההיסטוריה, כי בים תיכון יש לנו הרבה היסטוריה כתוב, והרשימה הזה, זה כל האירועים שיש בתוך הקטלוג, זה קטלוג שגיאולוגים, היסטוריונים וארכיאולוגים אוספים, כל פעם שהם מוצאים משהו שכתוב על צונאמי, הם אוספים את זה לרשימה, ואתם רואים שזה לא נדיר. יש לנו ב-2000 שנה האחרונים, יש לנו לפחות איזה 13 אירועים שיש משהו שכתוב, שגורם לנו לחשוב שהיה צונאמי פה. ואם אנחנו מסתכלים על קיסריה, זו מפה של עמוס סלמון, שהוא לקח את כל איפה שיש, מתאר צונאמי, הוא שם את השנה של הצונאמי, ואיפה שכתוב על זה על קו החוף, ואתם רואים שקיסריה ממש יושב איפה שיש הרבה קווים והרבה שנים, שבאמת זה מקום שיכול להיות שעבר צונאמי או שניים. אם אנחנו מסתכלים על מה בעצם, כמה אירועים ספציפיים אומר קיסריה, יש שלושה שראינו, שגלינו שהם מדברים בדיוק על קיסריה, ותמיד אנשים שואלים, אוקיי, אז מתי הצונאמי הבא, כל כמה זמן זה קורה, וזה מאוד קשה לדעת, מאוד קשה להגיד, כי למשל על הרשימה יש צונאמי איפה שאחד קורה שנתיים אחרי האחרון, גם יש איפה שיש 200 שנה בין, גם יש, בקיסריה ספציפי, יש לנו הפסקות לפעמים של 1,000 שנה או יותר, ו200 שנה, אז זה תלוי על, אפשר לעשות את הסטטיסטיקה, אבל זה לא באמת עוזר לנו, לדעת אם אנחנו באיחור, אם אנחנו, יש לנו זמן. אוקיי, אז עם המידע הזה של השכבה, אנחנו חשבנו, אוקיי, איך היה יכול לגרום שיהיה את השכבה הזה, אז בנינו איזשהו מודל, וצריך לקחת לחשבון שעשינו את זה לפני 2004, לפני שהיה הרבה מידע, הרבה ידע על איך נראה שכבה סדימנט של צונאמי, אז באמת עשינו את זה לפי היינו צריכים להבין, יש לנו חומר שהגיע מקו החוף, יש חומר שהגיע מיבשה, יש חומר שהגיע יותר מעומק, אז איך יכול לבנות כזה שכבה? אבל היו הרבה בעיות. לא היינו יכולים, יש בעיות עם לראות, למצוא שכבות צונאמי, במיוחד בתוך האתר עצמה. ולמה? כי אנשים מנקים אחרי. ואיפה שאנשים גרים, אם היום נוסע לתאילנד, ואפשר ללכת לאותו מלון שרואים בתוך הסרט, ורואה שזה נקי וזה מסודר, וכאילו ששום דבר לא קרה. אז אנשים באמת מפריע עם כל הם לא משאירים את החומר שיש שם, ולא לדבר על אחרי 2,000 שנה. זה אחד של הבעיות, וגם בתוך האתר הארכיאולוגי יש את הבעיה על איך שאם אנחנו מחפשים שכבה שיש בתוכו
כלי חרס וסטפות וחול. מה יש בתוך אתר ארכיאולוגי שעל קו החוף? בדיוק אותו דברים, ומה שאנחנו צריכים לראות זה איך שזה בנוי, כי זה לא רק מה יש בתוכו, אבל איך שזה בנוי, כי האומץ והתהליך של הגל זה שונה, ואפשר לראות את זה בשטח. אבל לא רואים את זה אם אוספים את זה בלי לתאר את זה כמו שצריך. אוקיי, אז מה עשינו? אז אני הבנתי שמה שמצאנו זה מעניין, יכול להיות שזה באמת צונאמי, אבל יכול להיות שלא, אנחנו לא באמת יודעים. אז אני החלטתי שחשוב לנו לבדוק את זה, לא להגיש איזה צונאמי ולא לעשות עוד בדיקות. אז מה שאני רציתי לעשות זה היה לצאת לים וללכת צפונה, דרומה, יותר לעומק, כי אם זה באמת שכבה של צונאמי, מה שחפרנו זה היה 300 מטר מהנמל לכיוון מערבה, ויש את כל ההשפעה של הנמל, אולי זה היה משהו של בן אדם, יש הרבה דברים שזה באמת היה יכול לגרום לזה בדעתי, אז חשבתי, אם אנחנו רוצים לבדוק שבאמת היה כזה צונאמי שגרם נזק לנמל, אנחנו צריכים לראות שזה שכבה טבעית שאנחנו רואים בכל האזור. אז לעשות את זה, הבנתי כמה דברים. אחד, אם אנחנו רוצים להבין, לראות שזה לא סערה גדולה גם כן, יש הבדל בין איך שזה משפיע על הקרקע של הים. אז הנה, זו דוגמה, מודל מאוד פשוט של גלים, ובעיקר כאשר יש סערה, מה שקורה, את ההשפעה לעומק, זה קורה ביחס לגובה והאורך של הגל, אוקיי? כל אחד שצולל יודע שלפעמים יש יום שזה ממש גרוע למעלה, וכאשר צוללים ומגיעים לעומק, הכל סבבה. אז זו הסיבה, כי ההשפעה של הגלים מהרוח, זה רק משפיע, יש גבול לעומק שזה יכול להשפיע. צונאמי זה אחר, כי זה לא מהרוח, הכוח של הגל, ומה שמוביל את הגל, זה לא בא מלמעלה, אלא זה כל המים שעובר. אז חשבתי, אוקיי, אם אנחנו בודקים בעומק יותר, זה גם עוזר לנו להגיד שמה שאנחנו רואים, זה לא יכול להיות סערה גדולה או משהו כזה. אז גם חיפשנו סימנים בצונאמי רואים שזה עובר חומר גם מעומק, גם מרדוד, גם מיבשתה, זה מגיע מכל עומק, לא כל, אבל זה תלוי על כמה גדול הצונאמי, אבל בעיקר אנחנו מצפים לראות שכבה שזה מעורב, okay? ואנחנו רוצים לבדוק, ואחד של השיטות שאנחנו יכולים להשתמש, זה מה שקוראים פורמניפרה, זה החמודים שאתם רואים בתמונה, זה כל אחד זה יותר קטן מגרגר חול, אם אפשר להאמין, הסטפות האלה ממש קטנות, ויש להם עדיפות מאוד מאוד ספציפיים לעומק ולטמפרטורה, אז ככה אפשר בתוך הסדימנט לבדוק מאיפה הם הגיעו. אז בצונאמי אנחנו מצפים לראות את כל האוכלוסייה, זאת אומרת, אלה שהם מרדוד וגם אלה שבאים מעמוק, הרבה יותר עמוק וכו'. ואספנו רשימה, אני לא אכנס לכל פרט, אבל אספנו רשימה של דברים שאפשר לבדוק, שאפשר לעשות אנליזות, ואז אספנו קידוחים מהים, וכמו שאמרתי, הלכנו צפונה ודרומה ויותר לעומק, מערבה, ואפילו היינו צריכים לפתח שיטה חדשה, כדי שאנחנו יכולים להוציא קידוחים מספיק ארוכים, ואז פתחנו אותם בתוך המעבדות, והסתכלנו שם, וכמו שאפשר לקרוא, אתם מכירים מעץ, שאפשר לראות את
שנים ושינויים שהיו בקלימה דרך הטבעות עץ, אנחנו יכולים לעשות אותו דבר, אבל דרך השכבות שיש בתוך הקידוחים. יש לי סרט קטן, זה מ-National Geographic מלפני כמה שנים, ובבת מאוד פשוט, על צד שמאלה, זה דוגמה מאחד של השכבות הצונאמי שאנחנו חקרנו, ועל צד הימין, זה מה שאנחנו רואים בשכבות שזה לא צונאמי. לפעמים אני מספרת שאחרי שעבדנו על זה הרבה שנים, ועבדתי במקומות אחרות בעולם להסתכל על שכבות צונאמי וסדימנט צונאמי, אני הבנתי שבאזור קיסריה, ההבדל כל כך בולט וכל כך פשוט, שזה לא כל כך מסובך לחקור אותם, כמו שאתם רואים. אוקיי, אז אחרי הרבה קידוחים ועבודה שעשינו לא רק בקיסריה, אבל היום אתם מסתכלים על המחקר מקיסריה, אנחנו היו יכולים לקחת את מה שראינו בתוך החפירות תת-ימיות, ולהוסיף לזה את הקידוחים שאספנו, וגם יש קידוח אחד פה מג'סר, וכל קו שאתם רואים הם קווים של השכבות צונאמי. ופה יש שכבה מאוד מסודר, שזה, האמת היא זה שני אירועים צונאמי, ומתחתו יש קצת שקט, ואז יש לנו עוד שכבה, שזה שכבה שמתאים לזמן הפעם הראשון שנמל קיבל נזק. יש לנו עוד שכבה שהתאריך שלו, וכל התיארוך שאנחנו עושים, אנחנו עושים את זה עם הכלי חרס, אם יש, ואנחנו אוספים לזה פחמן 14, וגם מה שקוראים OSL, שזו שיטה שנותן לנו תאריך מהקוורץ, מהחול עצמה. ומה שהיה מאוד מפתיע, היה שכבה אחת שבהתחלה, כאשר שלחנו את הדוגמאות לתירוך, אני חשבתי שזה יהיה השכבה של הודוס, של הצונאמי הראשון, והתאריך חזר שוב ושוב ושוב, של בערך 3,500 שנה, שמי שמכיר קצת את ההיסטוריה של הים תיכון, זה בעצם אותו תקופה של הפריצת של סנטוריני. אז יכול להיות שזה צונאמי שקשור לאירוע של הרגש סנטוריני. אוקיי, אז כדי שאני אשאיר זמן לשאלות והכל, אחרי העבודה הזה, שזו עבודה שגם ממשיך, ואני נתתי לכם רק קצת, נתתי לכם רק כמה דוגמאות להכיר את העבודה קצת, אבל מה שהיה, המחקר יצא, פרסמנו כמה דברים, וכמובן בכנסים לאקדמי, וב-2012, הממשלה הקימו ועד לחקור ולעשות החלטה על אם צונאמים צריך להיכנס בתוך התוכנית החירום של ישראל. אז הם קראו ובדקו וראו את המחקר הזה, ועל בסיס המידע שיצא ממכון גיאולוגי, את המפה שהראיתי לכם על האירועים מהיסטוריה וקטלוגים, וגם הנמצאים הפיזיים שאנחנו רואים בקיסריה, הם הגיעו להסכנה שכן צריך להכניס אותו, ומאז הם התחילו לעשות תוכנית מאוד מסודר, כבר היו כמה תרגילים בינלאומיים, והתוכנית השילוט, כמו שאני מקווה שכולם ראו. והתקווה שלי אישית זה שהתמונה שאתם רואים מולכם, שזה, אתם מכירים, תל אביב, עם יפה ברקע, וכל האנשים שם, שאנחנו לא נראה תמונות כמו שראינו על החוף בתאילנד, שאנחנו, בגלל שאנחנו מוכנים, יש לנו
את הידע ויש לנו את ההתראה להבין שזה כן יכול לקרות פה, שזה משהו מוכר וזה לא משהו זר ולא חלק מהדברים שיכול לקרות פה, שאנחנו יכולים להציל חיים ושלא, זה יהיה אסון, אבל שלפחות זה לא יהיה אסון עבור כמה אנשים נהרגו. אז מפה רציתי להשאיר זמן לשאלות, חושבת שהצלחתי, אולי רצתי מהר מדי, אבל רוצה רק להגיד תודה, והרבה אנשים עובדים על זה, ממשיכים לעבוד על זה ועבדו על זה. אני עובדת בשיתוף פעולה עם רחל, גם עם משרד האנרגיה, והקרן הלאומית למדע, קיבלנו הרבה תמיכה עם כל השנים, רשות העתיקות וגם אנשים פרטיים ו-National Geographic, ובטח עוד אנשים שאני שכחתי בדקה הזה, עם העברית שלי. אז תודה רבה ואני אשמח לענות על שאלות. אז בברלי, ממש תודה. באמת התעוררו פה כמה שאלות, אז אני פשוט אקריא אותם בקול, שזה יהיה יותר קל ושכולם ככה ישמעו. אני אתחיל דווקא מהסוף להתחלה. קודם כל נשאלה פה שאלה, כמה זמן מראש אפשר לדעת בצורה מדויקת לפני שהצונאמי פוגע, ובדרך כלל כמה זמן גם נמשכת הפגיעה, אם יש הערכות כאלה. אוקיי, שאלה טובה, ממש טובה. וזה, כמו שאומרים, השאלה $1,000,000. אוקיי, הכי חשוב לנו זה להבין כמה זמן התראה יש. לפי המודלים, זה תלוי על המקור של הצונאמי. בארץ, אנחנו רואים יש את האפשרות שצונאמי יכול להגיע מטקטוניקה, מרעידת אדמה, נגיד מקריטין, אוקיי? או מהרגש שקורה באתנה או באיטליה, או משהו באזור, אם משהו היה קורה באזור יוון. במקרים האלה יש יותר זמן. אנחנו חושבים עד שעה, שעה וחצי, אוקיי? שזה, כמו שאומרים, ים זמן. אבל זה צד על הספקטרום הארוך ביותר, אבל גם יש בקצר ביותר. בקצר ביותר, אם זה הגורם הוא גלישת תת-ימיות, שלצערנו זה יותר נפוץ מרעידות האדמות בים, או בגודל שגורם לצונאמי, ומגלישות תת-ימיות זה יכול להיות רבע שעה. אוקיי, 10 דקות, רבע שעה. באחד של התרגילים שעשינו, אני חושבת ב-15 או ב-14, הם עשו תרגיל כל תרגיל הם מביאים אנשים מחול, לעזור עם התרגיל ולתת דעתם וגם ללמוד אחד מהשני. וזה היה מאוד מעניין, כי באחד של התרגילים הראשונים דיברנו על עניין של הזמן, כמה זמן התראה, כי בתרגיל יש את המשטרה, יש מגן דוד אדום, יש כל בתי חולים, כולם להבין כמה זמן ואיך להפעיל את המערכת כמו שצריך, ומי ראשון, מי שני וכו'. וכל האנשים מחול, כאשר הם שמעו רבע שעה, הם הסתכלו אחד לשני, כאילו, אין מה לעשות, זה לא מספיק זמן. והישראלים, רבע שעה, בסדר. כי לשמוע רבע שעה במדינה, איפה שלפעמים צריך לתת לאנשים התראה של 40 שניות, פתאום זה נשמע באמת כמו ים בזמן. וזה רבע שעה, אם אנשים שומעים צונאמי שיוצא מרמקולים של השילוט בתל אביב, ויש את השילוט, הם ראו את השילוט כבר שנתיים, ומה שחשוב בזה, זה שזה משהו שהם רואים, הם שומעים צונאמי, הם רואים שיש מילוט, והם מבינים שזה לא צחוק, שזה לא, הם מבינים שצריך להגיב לזה, וזה מה שיכול להציל חיים. אז אפילו שיש לנו את הבעיה של הרבע שעה,
אם אנחנו מוכנים כמו שצריך, עדיין אפשר להוריד את המספר, את הסיכון לחיים. אז תודה, זו הייתה שאלה של ליאור, ותודה על המענה. שואלת גם חגית אוריאן, סימן טוב, שבאמת בתל אביב, כמו שאמרת, רואים את השילוט, אז הרבה הצטרפו לשאלה שלה, האם יש את זה בערים נוספות בארץ. וגם ינינה הרחיבה ושאלה אם את גם יכולה לפרט על מערך ההתראות. אז גם לגבי איפה עוד ישנו שילוט, וגם קצת יותר על מערך ההתראות במקרה וישנו מקרה. אוקיי, השילוט התחיל באשדוד, אשקלון, זה היה האזור הראשון, ואז הקמנו ועד שישבנו ביחד עם רשימת טבלה, ממש טבלה של כל קו החוף בארץ, כל חופי, כל האוכלוסייה על חוף ישראל, להחליט הסדר של השילוט, כי בתוך 5-6 שנים אמור להיות על כל קו החוף, אבל כמובן זה תהליך להרים את זה. אז התחלנו עם המקומות, כמובן עם האוכלוסייה הכי רגיש, הכי נפוץ, אז הם התחילו באשקלון, אשדוד, תל אביב, חיפה, בת גלים, והיו מקומות שהחליטו לעצמם לעשות. נתניה למשל, לפני שהגיעו אליהם פורמלית, הם כבר התחילו, אז היו גם מקומות שראו את זה ועשו לבד. החלק השני של השאלה, זה היה הצורה של גם הרצליה, תודה, כן, היה עוד מקומות שעשו את זה, שלקחו את זה בידיים ועשו כבר, לפני שהם חיכו לממשלה לעזור. גם עם הצורה של ההתראה, היה הרבה דיבורים על איך לעשות את זה, במיוחד במדינה שיש הרבה התראות, יש סירנה לזה וסירנה לזה, אז הרמקולים שאתם רואים, כאשר הם עובדים, מפעילים, הם גם אומרים צונאמי, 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 שזה ברור שזה לא רוקט, שזה לא משהו אחר. אז ממש בתוך הצליל יש את המילים צונאמי, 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 צונאמי. אם זו השאלה ששאלה. כן, זאת השאלה שנשאלה. תודה. גם שואלת פה מרים, לאיזה גובה בדרך כלל צריך לעלות? כן, אוקיי. אז יש... אתם תראו את השילוט, אז יש את השילוט שכתוב אזור סיכון, ואז יש את השילוט מילוט. זה חשוב גם להבין, יש אנשים ששואלים אותי, אבל למה צריך את זה? כמובן, צריך לרוץ בכיוון השני, לא לרוץ בכיוון הים, פשוט אחורה. זה נכון, כן, זה נכון, ואם אין מילוט ולא יודעת איפה, כדאי לעלות לקומה הרביעי אם אפשר, אבל המילוט זה עוזר, כי לפעמים, בוא נגיד, אם אני קרוב לנחל, אוקיי, קישון או בתל אביב, שכחתי השם של ירקון. אז אם בקישון או בירקון, נכון, צריך לצאת מהים, אבל האזור השני, שאפילו לפעמים יותר מסוכן, זה על שולי הנחל, okay? כי זה מתרכז את כל המים הזה, ואז לפעמים יש גלים שאפילו יותר גדול, יותר גבוה, וגם זה נכנס יותר רחוק דרך הנחל. אז צריך לדאוג, אז השילוט עוזר שכאשר אנשים יוצאים מהים, שהם לא בטעות או נכנס לאיזשהו מלכודת של בניינים או אזור שאי אפשר לצאת מהם. אז המילוט ממש נותן לאנשים את הדרך הכי בטוח להגיע לאזור כינוס. ואזור כינוס חייב להיות יותר מ10 מטר, אוקיי? כל האזורי כינוס זה יותר מ10 מטר, בעיקר הם אפילו ב14 מטר בהרבה מקומות לפחות. למשל קרוב לתל אביב, יש שם, אני חושבת, במגרש של הילטון, זה אחד של האזורים של כינוס,
מקומות אחרות, אבל אם מגיעים ל10 מטר, בעיקר זה אמור להיות בסדר. ואם אין את האפשרות לעלות בבניין לקומה רביעית. תודה. שאלה פה גם חגית אוריאן שאלה נוספת, אני מקווה שאני מדייקת בשאלה. היא כתבה, האם יש מעבר למחקר שאתם ביצעתם גם עדויות כתובות לצונאמי, משהו שתועד בכתב? היא אמרה שב-749, היא מכירה קצת את ההיסטוריה, לא זכור לה על מקום כתוב שתועד בו על צונאמי באזור, האם נמצא משהו שכזה? כן. בעיקר אף אחד לא כתב צונאמי, כי זה יפנית, ובעיקר כאשר נכנס משהו בתוך הקטלוג, זה לא אומר שהיה כתוב שם צונאמי או משהו, בעיקר זה הם מתארים אורסרות גדולות, כי בהיסטוריה לא היו להם ממש, זה לא משהו שבדעתי, זה דעתי, אני לא חושבת שזה משהו שהיה קורה הרבה, אז לא היה לזה שם מיוחד. אז ההיסטוריונים, גיאולוגים, כאשר הם קוראים את זה, הם צריכים להחליט אם זה צונאמי או לא צונאמי. לפעמים זה יותר קל, למשל לפעמים הם מתארים משהו מאוד משונה, כמו המים יצא לחצי יום הליכה, ואנשים הלכו ואספו דגים. אוקיי, זה לא מקרה יומיומי, זה לא מקרה של סערה גדולה, זה באמת משהו שגם מתאר מה שאנחנו מבינים היום מצונאמי. בצד השני, זה מאוד יפה, מי שאל את זה? על ה-749, איך קוראים לה? רגע, אני אחזור אחורה. מי שאלה את זה? חגית, אוריאן. אוקיי, חגית, יפה מאוד, נכון, 749, אף אחד לא מדבר על צונאמי. אבל תת-ימי, אנחנו כן רואים את זה, התאריכים חוזרים עלינו לאירוע הזה, ואני לא נכנסתי את זה להרצאה, אבל בגלל שזה קצר, לא נכנסתי לכל העבודה בתוך האתר הארכיאולוגית עצמה, אבל אנחנו כן רואים בתוך האתר הארכיאולוגית הרבה סימנים של צונאמי בקיסריה, ועכשיו אנחנו בודקים אתרים אחרים, אבל בקיסריה, איפה שאנחנו לא ממש רואים רעידת אדמה מ-749, אני יודעת שבסרט הם מדברים על זה הרבה, אבל זה לא נכון, אין באמת כל כך הרבה סימנים של רעידת אדמה בקיסריה, אבל אנחנו התחלנו למצוא גם בתור הדוחות של החפירות, וגם מחפירות חדשות. אז אנחנו רואים שרעידת אדמה של 749, שזה היה בבית שאן בכלל, אוקיי? אז זה עולה הרבה שאלות, למה יש צונאמי לרעידת אדמה שהיה בבית שאן? ובדעתי, יכול להיות שזה השפיע על האזור בצורה שזה גרם לגלישת תת-ימיות. זה כמו שסיפרתי, שזה, כי גם לא רואים את זה באתרים אחרים, לדרום, זה משהו יותר מקומי, שזה מחובר לגלישת תת-ימיות ולא רעידת אדמה באוקיינוס. אז תודה, ובשביל לשמור על מסגרת הזמן, יש עוד שאלה אחת שניתן לה ככה מענה, ואחרי זה אני אסכם. שאלה עירית, היכן בישראל ישנו החוף הכי שטוח ונמוך, שבעצם יאפשר לגל צונאמי להגיע הכי רחוק ביבשה? השאלה, איפה זה? אם יש זאת אומרת, איזשהו אזור שכבר הוגדר כמקום שהפגיעה בו אולי תהיה הכי משמעותית מבחינת הגל והפגיעה שלו ביבשה. כן, אני לא אוהבת כולם צריך אם שומעים צריך להגיב, כי אם יש התראה זה מאוד חשוב. האזורים שאנחנו קריות, תודה גרסון, בדיוק. אז בקריות, באזור של זה האזור שאיפה שיש את הקישון נכנס, כל האזור שם מאוד מאוד נמוך,
וכמו שאנחנו רואים אפילו עם שיטפונות, איך שכל האזור בזמן של שיטפונות יש הרבה נזק, לחשוב על זה ברוורס, אוקיי? והפוך, שגם את הגלים יכולים להגיע מאוד רחוק דרך הקישון, דרך האזור שם. אוקיי. טוב, אנחנו באמת נסגור את השאלות בזה, ובברלי המון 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 תודה. תודה לכם. באמת תודה גדולה. אני אסכם רק ואומר שכל הצופים פה מוזמנים כמובן להמשיך ולהצטרף אלינו להרצאות. שבוע הבא יש לנו הרצאה נוספת ביום שני, בשעה 7 בנושא מסע גדולי הסנפיר במוזמביק, גם כן נושא מאוד מעניין ומרתק, ושבאופן כללי אתם כולכם מוזמנים כמובן להמשיך ולעקוב אחרינו בפייסבוק של אנשי ים תיכון, של קהילת ים שרון שלי, של אקו-אושן ושל כלל הארגונים והעמותות ששותפים בקואליציה, ודרך שם גם להיות בקשר עם הרכזים של הקהילות, כדי להיות מעורבים יותר בעבודה הקהילתית של כל אזור ואזור בארץ. אז תודה גדולה, ושיהיה לילה טוב לכולם, ובברלי תודה גדולה לך. ותודה, תודה רבה לכולם, ותודה לסבלנות למבטא שלי, ומקווה בריאות לכולם. למדנו. תודה. תודה. סגרו. תודה רבה. סגרו לנו? תודה רבה. תודה רבה.